basketball, I know LeBron James, I know Cleveland, man, I know David Blatt, man, and I know to throw for three, man. It's gonna be in English right now, okay, but I need the Google Translate, because there's more that I don't understand. אני, וואו, אני, אין, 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 אני, יאו, ערדי. שלום וברוך הבא לפינת הסלפי, איתי, אנוכי, והיום בפינה, שחר חסון. למה אתה פה היום? אנחנו מצלמים משהו לערוץ הילדים, תראה, הלבישו אותי בצמיד. עכשיו אני בדמות של הראפר, שזה של איזי יו. וואו. זה שחר חסון וזה אמסי מנסוף. עכשיו תגיד לי, זה רעיון הסלפי הראשון שלך? האמת שכן, אחי, אני מתרגש. אז אני מתרגש. מהקטע רומנטי. הכל התחיל במקל סלפי, ונגמר בזה, נולד להם מטף. מה מגניב בעיניך? אנשים שמחזיקים מקל סלפי, אף אחד לא רואה מה קורה מאחורי הקלעים. ידיות של כאלה דלתות, אני אגיד, ידיות של דלתות. תבין עכשיו, בגדול מה שקורה בחיבור בין המצלמה הזאת למצלמה הזאת זה שיש ביניהם קשר, הרי יש בתוכות אותה עדשה, יש בתוכם אותם כבלים, אותם דברים. הרי שים לב מה קורה פה, יש לך פה חדה, יש לך פה טלוויזיה ויש פה איש. תגיד לי לא, אתה מצלם אנשים כל הזמן, הוא ברח. אני רוצה לשאול כמה שאלות רציניות. כן, תמיד. אתה נראה לי בחור נורא עדין. כן. בטוח יש לך מטפחת בבית. שהייתי לוחם שברים, אבל לוחם שברים זעירים, אז היו לי מטפחות אדומות כאלה, שהייתי עושה ככה לשברים והם היו רצים אליי, אז זעירים. אז כן, לשאלתך לגבי המטפחת, כן. ספר לי קצת על התוכנית שלך בערוץ הילדים. התוכנית שם בערוץ הילדים, קודם כל היא נגמרה, ציינו שלוש שונות, הפרעת קשב, לאיזה גובה זה יקפוץ, קופיים, שתיים, ולכם יש תוכנית מעולה. אני צופה ונדחפים, תוכנית, יואו. ג'אז. פיוז'ן מטל. טכנו. דנס. איך אתה עם נגיעות של מלאכים? פוסה דובלה. כי תמיד שמצלמת גופו נותן לך תחושה כאילו אתה נמצא כן, איזה... כן, אתה מבין? כאילו... אני מבחינתי היינו צריכים לעשות איזה שוט כזה של ריצה בתוך המסדרון וכאילו אנחנו נמלטים מאיזה... יש לי רעיון, בוא אני אראיין אותך, אתה תהיה פה, אתה תהיה פה, כן. ואני אעשה... בסדר! כי עדיין רואים אותך. אורייט! עכשיו אני נראה קטן. כן, אני איתך. תגיד לי, מה זה סלפי בעיניך? סלפי זה בעצם מה שנולדתי עבורו. נדחפים. צלמו את עצמכם עם מישהו שאתם אוהבים, תעלו לאינסטגרם ותתייגו נדחפים. אוהב אתכם, שיהיה לנו בכיף, אושר ואהבה, ושהכל יהיה בכיף. שתיים.